הכי קרוב כשאין לכם מיקרופון חיצוני. אני הולך להביא מיקרופון. לא, אין לי איפה להכניס אותו. מנחם, תוציא מאחור את התקה, נו, מה הבעיה? תיאטרון הקהילתי. יופי, זה אחרון. הכל, מאחורה. עם החוט, תלך לבית, האודיו. אנחנו בפגישה השבועית במתנס רמות מנסים לצפות בקטעים מצולמים מפסטיבל נווה יוסף לתיאטרון חובבים. יש כל כך הרבה חומר שתהיה לנו ממש בעיה איך לעשות מזה סרט. 3 ימים, 50 מצגות, 5 אולמות במקביל, כמעט כל הצוות שלנו, חדשים כוותיקים, התגייס לצילומים. בואו נשמע כמה מהרשמים שלהם. שלמה, מה איך התרשמת מהפסטיבל? אני ביקרתי בפסטיבל, כל המתנס נווה יוסף היה מלא על גדותיו, גם בחוץ הצגות, גם הצגות בפנים באולמות. גבירותיי ורבותיי, עכשיו, מה זה בעצם הקפלה? הקפלה זה דבר כזה, זה בעצם כמו להקה, רק בלי כלי נגינה. ועכשיו נדגים. מה, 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 מה? זאת הרמוניה. באמת אירוע ענק, הפנינג אחד גדול. וכל זאת בשכונת נווה יוסף שבחיפה. שמענו הרבה רעש וצלצולים, עליצות ושמחה בחוץ. אבל הגיע הזמן לראות את ההצגות עצמן, והנה מה שיש לזאב להגיד על ההצגה אושרי. הכי הרשימה אותי זה הצגה אושרי, שלדעתי היא הייתה הצגה מעולה ונהניתי בה כמו שאני נהנה בתיאטרון חיפה או בתיאטרון קריית מוצקין. אני אקרא מתוך הטקסט בחוברת הפסטיבל. 7 נשים, גבר אחד. גבר אחד הוא כל עולמן, ויום אחד הוא נעלם ואיננו. המחזה נכתב בהשראה דמויות שיצרו השחקנים והשחקניות במשך 3 חודשי חזרות בעיר סדרות. אושרי, אושרי, מפי בשקטה פה? אני חושבת שנית עם שוגע. רואים לי להגיש את הרציאל, רואים לי להגיש את החל. תגיד, שאני כמו שהגבר הרצאו. אושרי! זה התענוג הכי גדול שיש. כן. זה התענוג הכי גדול שיש. אלה התהליכים הכי מפרים. אני מאחל לי שאני אבוא להמשיך להופיע פה כל שנה. איך ההרגשה שלכם אחרי ההצגה? קודם כל לפני ההצגה, בוא נשמע. לפני ההצגה לאחת, כמו לפני כל ההצגה. אירנה, מה יש לכם להגיד על הפסטיבל? אני מתחילה קודם עם דבר מאוד חיובי שריתק אותי, שזה היה הצגת פלמנקו, שאני בחרתי בה מלתחילה. הם ייהנו מהקצב, מהיופי. באים מהמתנס רמות ספיר, יש לנו חוג פלמנקו שם, שהיא רקדנית מעולה, שהיא יוצאת מן הכלל. כן, היא גיטריסטה בגיטרה הרוק, חשמלית, מעולה. ביום שלפני הצלחנו לתפוס כמה מהמארגנים ולשמוע במה בעצם מדובר. מבחינתנו זה באמת 3 ימים של שיא, של אחת מהפעולות היותר יפות שאנחנו רוצים לחזק. זה בעצם במה לביטוי של כל החומרים שהצטברו ונעשו בארץ על ידי אוכלוסיות מיוחדות, על ידי ערבים, יהודים, דתיים, חילוניים, נוער, מבוגרים, נוער בסיכון. זה המקום גם לעשות אקספרימנטים, מה שנקרא תיאטרון ניסויי או תיאטרון אחר. אבל לא כולם כמובן אוהבים את זה. אבל יש לי גם להוסיף ששני הצגות שגם נכנסתי לצלם קטעים לא כל כך סיפקו לי את האמושן, את אפילו הבנה. סטניסלבסקי, סטניסלבסקי, שמתחילה מאוד מוזר, בלי מסך, עושים כאילו חזרות. אנחנו מחכים שההצגה תתחיל,
ולא יודעים מתי היא מתחילה. האם בכלל נכון לשפוט את ההצגות יחסית לתיאטרון רפרטוארי? מה אנחנו מצפים ממנו? נשמע אולי את דברי דוקטור שולי לב אלג'אם מאוניברסיטת חיפה, שמדברת על תפקידו של התיאטרון בקהילה. לפני הרבה שנים הגעתי ובחרתי לעסוק בתיאטרון קהילתי מתוך ההתנסות שלי כשחקנית. למעשה, התיאטרון מגבש אותם כקבוצה. כל הקהילה רואה את הסיפור שלה, ההצגה מעוררת אותה לעשות מעשה, שהקבוצה לא רק תומכת בהם באופן אישי, שכולם ביחד כקבוצה יש להם תפקיד חברתי. אני ראיתי את ההצגה, את הנגול כפרות. זה עניין אותי מפני שזה הזכיר לי את נעוריי, גם אני הייתי בחברת נוער בקיבוץ. הרגשתי כן הזדהות, נוער הזה שנקלט בקיבוץ, הם היו כאילו זרים. אני אוהב אותך, אני רוצה להיות... אתה רוצה להיות חבר שלי. אתה. למה את צוחקת? כי אתה מצחיק אותי. לא, למה את צוחקת? ובאמת גם אנחנו ככה, כשהיינו בקיבוץ, הרגשנו זרים ולא קיבלנו. וכמובן שלא נשכח את הצגות הילדים. אני בחרתי בהצגת המכשפות. זאת הצגה שנערכה על ידי אוניברסיטת חיפה. המכשפות! ההצגה היא הצגה בנויה היטב, העלילה מעניינת, המשחק טוב. אפשר למדוד את איכות ההצגה גם לפי מידת הקשב של הילדים. הילדים הקשיבו קשב רב. ועוד הצגת ילדים, והפעם בערבית. התיאטרון הקהילתי עובד כל השנה בהמון המון מוקדים שאפילו אנחנו לא יודעים עליהם. אנחנו מדברים על חובבים שעושים את זה מתוך אהבה לתחום, שנוגעים בהרבה מקרים מהחומרים שהם חיים אותם, ומציפים אותם דברים שיש עליהם לפעמים חילוקי דעות, דברים שמגיע בחומרים האמיתיים, לא מסוננים לעתים, לעתים קצת גולמיים, אבל בהחלט מיוחדים. הדבר שהכי עניין אותי בכל הפסטיבל זה הארגון המעולה שהיה ל-50 הצגות מכל מיני מקומות בארץ. ההזדמנות שניתנה לנו לצפות בהכנות המוקדמות רק הגבירה את הרושם של היקף העשייה. ומה הדיונים האלה עכשיו? מה הדיונים עכשיו? אני שומע רק דיבורים. בסדר? אוקיי, יאללה, ביי. ועוד התרגשנו לראות שמדובר בין השאר על שיתוף פעולה בין העדות השונות המאכלסות את השכונות, ותעיד על כך שפת הדיבור ששמענו במשרד. נתי ורבה, מפיק האירוע כולו, היה כל כך עסוק שלא הצלחנו לראיין אותו. המשפט היחיד שהצלחנו לחלץ ממנו נוגע לחשיבות התיעוד לתחושת הזהות של כל קהילה. תיעוד זה מה שנותן את הכוח לשבט כאילו להמשיך לשרוד, אתה יודע, זה מהמערות. כמו מדגם מייצג של האוכלוסייה במדינת ישראל בכלל והאוכלוסייה בחיפה בפרט. יש לנו כאן הצגה סיפורי בדים שהיא בערבית ועברית. יש לנו כאן את ההצגה תל אביב הקטנה, שלמעשה ההצגה היא ברוסית. יש שם אפילו כמה משפטים ביידיש ובעברית. התרשמתי מאוד ממופעי הרחוב. היו ליצנים שבידרו מאוד את הילדים. היה פיתות עם לבנה וכל מיני מאכלים נוספים, ודוכנים עם חרוזים ויצירות אומנות. הפסטיבל היה יפה, אבל יותר מדי עמוס. אם היו קצת פחות תוכניות, יותר מדי דחוס היה. Okay. אירי תופיע בהצגה כל אדם, והיא גם חברה בקבוצת השידור שלנו. בואו נשמע אותה. החזרות היו קצרות מאוד, והיו מאוד אינטנסיביות, ונמשכו בערך חודש לפני שההצגה הועלתה. כיוון שההצגה
נערכה כיריד, וכל אחת מאיתנו קיבלה ביטן וסיפרה את הסיפור האישי שלה. הקהל נדד בין ביטן לביטן, וכשהוא הגיע לביטן שלי, אז הוא פשוט הקיף אותי, והמרחק היה מאוד מצומצם, מה שעוד יותר גרם להתרגשות שלי ולפחד. להקת אובייקה, קבלו אותה! ערב טוב לכם קהל, אנחנו להקת אובייקה. אנחנו להקה חדשה שהורכבה רק לפני כחודש וחצי. Call the lake.